שלום לכם, שמי שי לוי, כאן במזרח קנה שומרון. אני והנינג'ה פה החלטנו לעשות איזשהו צ'אלנג' קטן, אתגר. אתגר מעניין, ניסיתי אותו בעבר, הצלחתי. החבר פה, הנינג'ה, אמר שאני לא מצליח. אז אני רוצה לעשות את זה שוב פעם, ולהעביר את הצ'אלנג' הזה גם אליכם, שגם אתם תנסו. כמובן, אפשר לעשות את זה פה, במטווח קרני שומרון. אם הצלחתם, קיבלתם מנוי שנתי חינם. שימו לב. צינור. צינור קל, פלסטיק, אינסטלציה פשוטה, מאוד מאוד חשוב גם בטיחות, לא לקחת מברזל. פלסטיק, קרטון, יכול להיות מעולה. אורך הצינור מינימום 55 סנטימטרים. קוטר שלו, הרווח בפנים הוא, שימו לב, משהו, לא משהו, בדיוק אפשר להגיד, 5 סנטימטרים. מה שאני רוצה נעשה בצ'אלנג' הזה, באתגר, אני שם את הצינור הזה כאן על הנינג'ה, לא לדאוג, נינג'ה הזה חזק מאוד, גם הוא נפגע מכדור, הוא לא מרגיש, סוס לא נורמלי. תופס את הצינור, חייב שיהיה לנו פלס לתפוס אותו שיהיה ישר, אם לא, לא יעבוד. תופס את הצינור עליו וצריך לראות 5 כדורים, 9 מילימטר, 9-19, להשחיל את כל 5 בלי שיזוזו ימינה שמאלה, בלי שיפגעו בצינור אפילו לא שריטה, שיעברו פנימה וייצאו ויפגעו במטרה. כדי שזה יעבוד טוב ונכון, אני גם צריך להצמיד את הצינור למטרה, כי אחרת הוא סתם זז מהניסיון הקודם שלי. לכן אנחנו נעשה את זה דרך הצינור, יישארו איתנו כמה דקות, נרגן אותו, אני והנינג'ה פה מטפלים בצינור, שמים אותו ישר, ואז נמשיך לצלם. נביא את האקדח. שם דווקא? אני אקח איזה משהו דווקא ישן. אני יד שנייה משומש כזה, אנטיקה. יאללה. סיזט. ברזל, ישן, אקדח צ'כי, אחלה אקדח, אני אוהב אותו, בוא ננסה איתו. חמישה כדורים, 9-19, אקדח סיזט 75, יד שנייה, יד עשירית, יד חמוצים, ישן, עובד. הנינג'ה שלישה מחכה, יאללה. טוב, זה לא כזה קל, אבל בואו נראה מה עשיתי. אולי הצלחתי, למרות שהנינג'ה אומר שלא. בואו נראה. בואו נראה אם המצלמה מצליחה לקלוט פה. תנסו כאן, ניכנס כאן פנימה. האם רואים את החורים שם בפנים? איזה יופי, איזה יופי. הסתכלו מסביב שאכן זה הצליח פה. אני לא רואה שברח פה איזשהו כדור. תראו, הכל פה דווקא שלם, אכן הצלחתי. אני אזיז עכשיו את הנינג'ה, רק שנייה, אני אפנה לי ידיים, אקדח נחזיר לסקריביצ'יישן.
איזה יופי. איזה יופי. 1, 2, 3, 4, 5. כיף לא נורמלי. הצליח. הצלחנו. מזכיר לכם את האתגר הזה. לוקחים צינור, קרטון, פלסטיק. מה שנוח לכם, 55 סנטימטרים. אורך. הקוטר שלו, הרוחב שלו, 5 סנטימטרים. יורים 5 כדורים של 9-19, לא אכפת לי באיזה אקדח, מה האקדח שאתה רוצה, משופר או לא משופר, מה שכן חשוב, שהכוונות יהיו כוונות רגילות, לא לבוא לי עכשיו לפה עם טלסקופים וכל מיני המצאות של הנינג'ה ושל הרובוקופ. כוונות רגילות לחלוטין, יורים 5 כדורים ברצף, אחד אחרי השני, כל הכדורים, כל 5 נכנסים, עוברים את הדבר הזה, פוגעים במטרה, קיבלתם מנוי שנתי חינם. כל מה שצריכים לעשות זה להגיע לפה, תביאו אתכם מהבית צינור כזה רבותיי, תביאו אתכם איזה חתיכת פלסטיק, יגמרו פה, לא נשארו לי עוד הרבה. הנינג'ה שלנו כאן מחכה, יש לנו פה עוד כמה נינג'ות, הם יחזיקו את הצנרת, וכמובן אנחנו נעשה את הירי. פה אנחנו איתכם כאן, בפיקוח מלא כמובן, בטיחות שלב א', יריתם, פגעתם, הצלחתם, מנוי שנתי של מטווח קרני שומרון בחינם. תודה רבה לכם, שי לוי עם מטווח קרני שומרון.